רשימה הארוכה של ההחלטות, הפחתת נטל ההסדרה ביבוא מוצרי חשמל, הגברת התחרות בשוק התקשורת והגברת האטרקטיביות של המשק הישראלי להשקעות. ובמוקד הדיונים עולה גם התוכנית שאותה גיבש מנכ״ל משרד ראש הממשלה אלי גרונר, כיצד ניתן להפחית את הרגולציה לרישוי עסקים. זוהי כאמור רשימה של רפורמות שמקצתן הוצאו מהמגירה באגף התקציבים, וזה בדיוק מה שמטריד את הארגונים החברתיים שאותה מייצגת עטרת הורוביץ מארגון רבנים למען זכויות האדם. האוצר פרסם את מסמך התוכנית הכלכלית מראש, ואף בצד מבורך ביקש את הערות הציבור עליו עד השביעי באוגוסט. אולם, מיד בתום תאריך זה, באופן ציני ומזלזל, פורסמה התוכנית הכלכלית המוצעת ל-2017-2018, הכוללת לא פחות מ-25 סעיפים חדשים, הכוללים קיצוצים רוחביים וגזרות משמעותיות, וכל זאת כאמור, זמן קצר ולא סביר לפני הבאתו לממשלה. השאלה המרכזית שנותרת באוויר היא, כיצד מגשרים על הפער העצום בין הכנסות המדינה לבין ההוצאות המתוכננות? והאם יש מקום לכלכלה הישראלית החזקה והיציבה להגדיל את יעד הגרעון ל-2.9%? נושאים מטרידים שעומדים מול...